רגע מופלא לאמא שלך ולאומה כולה. על הכלל הראשון של החיים לא פסחת. הלכת ללמוד בבית הספר. ללמוד. בואי נגיד שהיית נוכחת. אבל בינינו, החברים עניינו אותך יותר. יש לך חברים וחברות, ולא סתם, כאלה שמלווים אותך כל החיים. וזה הכי חשוב. על העבודה לא ויתרת. והאמת, תפסת לעצמך יופי של ג'וב. אין ספק. רואים שאת אחת כזאת שחושבת קדימה. אחותי, יש לך טונות של דעות. מה להגיד על העולם בכלל ועל העולם שלך בפרט. אף רגע בחיים לא עובר על ידך. איזו פופולרית את. תראי בכמה אירועים היית. כבר אמרנו לך שאת טובה עם אנשים. אחותי, תראי בכמה קבוצות את חברה. אשת אשכולות אמיתית. שנייה לפני שנשלח אותך לחיים שלך, יש לנו כלל, לשלוח אותך עם חיוך. אז הנה כמה תמונות שפרסמת ואהבנו במיוחד. לא יודע אם שמת לב, אבל החיים שלך מורכבים מאין סוף רגעים מקסימים. בדיוק בשביל זה יש את כלל, שמלווה אותך בכל הרגעים החשובים בחיים. כלל, לכל רגע בחיים יש כלל.